רגע, אני אביא לי פיסה. אני אביא סלייס עכשיו שנבוא. סלייס. תעשה קוויט, יעמי. אני עושה קוויט. נכון, הנה אני בא. במה, מה זה שנה? עד שאני אבוא רגע. סלייס, אתה יודע, זה פייש לו לאשר שמו הענק הירוק בנון, דוחף אותה ככה. דוחף את כולה בנון. כמו מערבל בטון.